בתל אביב עצרת תמיכה בהסכמי השלום של ממשלת ישראל בראשות יצחק רבין. אני רוצה להודות לכל אחת ואחד מכם שהתייצב כאן כנגד האלימות ובעד השלום. הבן שלי איחר, אני וטעויות הגענו באיחור, והודיעו לנו כבר שכבר יוותרו עלינו, ואישרו כבר את התקווה, ופעם בא אולי. ואז יצחק, בכבודו בעצמו, אמר שהוא מחכה עד שאביב גפן יבוא. כן, הוא הבטיח לקהל שאביב יופיע, מחכה עד שאני יגיע. ואמרתי לו שהמון תודה שכאילו, הכל הערב הנפלא הזה, ושגם בעיניי הוא אדם מאוד אמיץ, והוא איש שלום בעיניי. ואז פשוט, איפה שאתה עומד כרגע, נשיקה בלחי, והלכתי. אמרתי, יפה, הצלחנו. מה דעתך על זה שיצחק רבין התנשק עם אביב גפן? זה היה מדהים בעיניי. זה היה מדהים, זאת אומרת, בגלל שזה היה חמש דקות לפני הרצח, אז הכל התגמד אחר כך. אבל החיבור הזה, דווקא עם אביב גפן, אפילו בחיצוניות, אפילו באסתטיקה, עם רבין מהפלמ"ח, מהדור הקודם, מהמלח הארץ, זה היה מין חיבור כזה, זה היה דבר, זה היה חיבור שבאמת לא היה אפשרי בישראל לפני זה. זאת אומרת, אתה מבין גם שאתה יכול כאן למות בגלל טקסטים. בעיני זה דבר שאני למדתי על בשרי. אני מקבל עד היום איומים. נשמע? לא מפחד, לא. אני נשמע נורא, ואימא שלי לא יודעת שאני אומר את זה. אבל תמיד כשאני עולה על במה, אני לוקח חשבון סיכוי קטן אחרי המוח שלי, שאולי אני גם לא ארד ממנו. ואני חיים את זה בשלום, כי אני דרך אחרת. כשחזירי הרייטינג משמינים זה לא עושה אותנו חכמים רצחו שלום בכיכר ראיתי מול עיניי איך הוא נגמר והתברר שאיש דתי בלי אלוהים ראה יותר מדי שלטים ועוד חייך במעצר